Alma, לאן את ממהרת? הרי זה ידוע שעדיף... תהי איתי, אני אומר לך בצורה. אז ידוע שעדיף נמלה שזזה מאשר שור שנם. את לא מבינה שבמקום שבו אהבה ושנאה התחילו, אז גם זה התחיל? את לא מבינה שכדי לשים את הסנטר שלך במרכז ואת הגראונד באדמה, את צריכה שורשים? חפשי אחרי העץ העלמה, ונשפי, נשפי בינשוף. היי!